הגעתי הביתה ב-18 לאוגוסט 2005, התנתקות. אני מגיע הביתה עם החומרים, אחרי שבוע של צילומים רצופים, מערב 9 באב, לא זוכר את התאריך הלועזי, אבל בקיצור שבוע שלם, עד שכפר דרום לא נשאר שם אף אחד. שבוע אחר כך מתקשרת אליי דנה עדן, המפיקה שעבדה איתי יחד על הסרט. נועה, מה קורה? מתי? איך העריכה? אמרתי, עוד לא נכנסתי. ככה עוברים שבועות, וכבר ערוצים מתחילים לשדר סרטים. ולי אין סרט, אין כלום. אני לא הייתי מסוגל שנה לגעת בחומרים האלה. הרגשתי שזה כל כך... מוגלתי עוד. הכל שם חשוף, הכל... שלום לכל המאזינים והצופים, וברוכים הבאים לפודקאסט הטוב, הרע והמצלמה, מבית היוצר של בית הספר לקולנוע מעלה בירושלים. כל פרק יתארח פה בוגר או בוגרת של מעלה, וננסה להיכנס לנעליים שלהם, ולהבין מה זה אומר להיות קולנוען בישראל ובכלל, על הטוב, על הרע ועל המכוער של תעשיית הקולנוע והטלוויזיה. אני יונתן גרובר, והיום אני מאוד שמח לארח את נועם דמסקי. נועם הוא יוצר ומפיק סרטים תיעודיים, בוגר המחזור הראשון של מעלה, בדיוק התווכחנו באיזה שנה, כנראה 92, סיים עם הסרט התיעודי עם השם הטוב ביותר בעולם, טירי טירי פם פם ברורה. אנחנו גם על זה אולי נדבר בסוף. ביים את הסרטים אומן סיפור מסע. אומן סיפור מסע, פאות ירוקות על הטירונות של הנחל החרדי ששודר בערוץ 2, וזכה בפסטיבל דתות בטרנטו. כן? חרדים לגורלם, הסרט שעוסק בנוער שוליים בחברה החרדית, הישיבה, סדרה תיעודית בת 10 פרקים על תלמידי כיתה י"ב של ישיבת כפר הרועה, שהוקרנה בפריים טיים בערוץ 10, למי שזוכר, הכוח לספר על מערכת יחסים בין קבוצת בני נוער בסיכון לניצולי שואה, שהיו עדים במשפט אייכמן, מיום כיפורים שעבר, ועוד ועוד ועוד. יש לך באמת המון סרטים. זכה בפרס היצירה בתחום הציונות בקטגוריית קולנוע מטעם משרד התרבות ב-2013, ב-2019 זכה בפרס שר החינוך לתרבות יהודית בתחום הקולנוע, והיום הוא כאן איתנו. נועם, זה היה וואחד אינטרדקשן, מה שלומך? אהלן. הכל בסדר? בוא נתחיל מעכשיו, מההווה. שאלתי אותך מאיפה באת, אמרת מפקיעין, כרגע באת מפקיעין מהרצאה, בוא תספר על זה, על מה ההרצאה, על מה הסרט. סרט שסיימתי לפני חודשיים, סרט שהתחיל כבר לפני שנתיים, על מלחמת יום כיפור. סרט על מלחמת יום כיפור, כשהסרט הוא סרט על הרב עמיטל, על הדמות של הרב עמיטל בתקופת מלחמת יום כיפור. זאת אומרת, נכנסתי לסיפור הזה כששמעתי, קיבלתי ידיעות, תוך כדי תחקיר, שהרב עמיטל נשבר במהלך המלחמה. מה זה נשבר? התמוטט. נפלו לו 8 חיילים, 8 תלמידים, כן. והוא לא יכל להמשיך יותר, הגיע לשותף שלו, הרב ליכטנשטיין, שם את המפתחות ואמר לו, אני לא מסוגל. והוא הסתובב, הלך לבתי חולים, הלך למשפחות שכולות, הלך והסתובב בישיבה הוא כמעט ולא היה. וחלק גדול מהזמן הוא היה בבית, איך אשתו אומרת בסרט? הוא שכב, הוא לא עשה כלום. איך תלמיד אחר אומר? הוא שתה. זאת אומרת, הוא לא היה שם. והסרט התחיל במקום הזה, כשאני בעצם מלווה אותו, את הסיפור שלו, ומלווה בוגרים של הישיבה הזאת שלחמו במלחמת יום כיפור, להבין את הטראומה, לנסות להבין מה הם מרגישים, איפה נמצאים היום 50 שנה. 7 לאוקטובר תפס אותנו, את כולנו, במקום הקשה של כולנו, והסרט כבר היה בסוף. זאת אומרת, סוף הצילומים, יום צילום האחרון היה בערב יום כיפור. ממש שבוע וחצי לפני, ממש יום, זה היה ההזכרה הממלכתית ל-50 שנה ליום כיפור, לחבורה הזאת של הבוגרים של הישיבה. להמשיך הלאה? מה עושים? כן, מאוד מעניין. סיימת לצלם סרט על יום כיפור, ופתאום 7 לאוקטובר, ומה... אחרי 10 ימי צילום מאחורינו, כן. אני מפורק לגמרי. זאת אומרת, יושב בבית, לא עושה כלום. יש את האנשים האלה שישר הולכים ועושים, וכבר מתנדבים, והולכים לבית מלון הזה, זו אשתי, כאילו, אשת חינוך, היה לה את הזמן, כן. הלכה כבר לבתי מלון, הלכה להתנדב, אני בבית מפורק. אחרי שבוע היא מסתכלת עליו ואומרת, יאללה, תקום. מה תקום? לא, תקום, תלך... אחת הדמויות בסרט שליוויתי,
זה היה הרב יעקב מדן. זאת אומרת, הוא היה תלמיד הישיבה לפני 50 שנה, הוא לחם במלחמת יום כיפור, והתראיין במסגרת המקהלה מסביב לרב עמיטל. והוא אמרתי, לך לרב מדן. אוקיי. אני ניגש, אני אומר לה, לא רציתי, לא היה לי כוח, כאילו, מה אני אלך אליו, מה אני אגיד לו, מה? תלך, יהיה בסדר, לך. אני מרים טלפון לרב מדן, אני אומר לו, אני רוצה לדבר איתך. 10 בלילה, מגיע אליו, הוא אומר לי, בוא. מגיע אליו הביתה, הוא עיניים דומעות, הוא אומר לי, קיבלתי הרגע שיחת טלפון, הוא סוגר את הטלפון, והוא אומר לי, אם היית בא אליי, אם היית מתקשר אליי דקה אחרי, לא הייתי מקבל אותך. אמרתי, מה? הרגע קיבלתי שיחת טלפון, שנייה, אני חוזר. כן. הרגע קיבלתי שיחת טלפון, שהבן של הרב תמיר גרנות נהרג. זה היה ב-15 באוקטובר, שבוע אחרי ה-7 באוקטובר, הבן שלו אמיתי נהרג, בגבול לבנון, ואני מפורק, התלמיד, חבר. וככה אתה בא אליו להתייעץ על איך אתה צריך להשתקם בעצם. איך אני, או מה אני עושה הלאה, לאן אני לוקח את הסרט. ואז הוא מתיישב על הספה. אני כמובן, זאת אומרת, זה אחד הפספוסים שלנו כבמאים, אני בלי מצלמה איתי. זאת אומרת, יש מצלמה קטנה איתי בבית? לא, היא לא איתי. מה, אני הולך לדבר איתו על עצמה, אני צריך עכשיו... אז אני בלי מצלמה יושב איתו במשך שעה. לדעתי, 55 דקות שתקנו. אני יושב לידו, הוא שותק, אני שותק, מה אני אגיד לו, מה הוא יגיד? הוא שותקים, ופתאום הוא מתחיל קצת לדבר איתי על המצב הקשה, הוא לא יודע לאן הוא... תחשוב, שבוע אחרי ה-7 באוקטובר, כשכולנו באיזה... ואז אני מבין שהסרט ממשיך מפה, ואני אומר לו, הרב מדן, תקשיב, אתה מבחינתי הדמות של הסרט מעכשיו, אתה ראש הישיבה עכשיו, ואני ממשיך ללוות אותך. לא, מה אתה צריך? אמרתי, אתה ראש הישיבה, אף אחד לא... אני לא הזמנתי את ה-7 באוקטובר, ואני לא... זאת אומרת, אתה בתפקיד הזה עכשיו. ליוויתי את הרב עמיטל לפני 50 שנה, אני הולך ללוות אותך עכשיו. הוא לא אהב את זה, אבל הוא אמר, תמשיך. זה הבנת באותו ערב עוד. באותו ערב שם. אמרתי, אני ממשיך, מהספה קמתי ואמרתי, אני ממשיך ללוות אותך. כן. וככה במשך 5 חודשים, ליוויתי אותו במשך עוד 10 ימי צילום. אני מלווה אותו בהלוויות שהוא ניגש אליהם, כראש ישיבה. אני מלווה אותו בימים האלה בבית חולים, כשהבן שלו נמצא בין חיים למוות, פצוע אנוש בלי 2 רגליים. אני מלווה אותו, מגיע לניחומי אבלים, ובסופו של דבר, יוצא סרט אחר, סרט שנקרא מיום כיפורים שעבר. כן. זהו, אם אתה שואל על מה עשיתי אתמול, אז הקרנתי את הסרט, הקבוצה של... איך, זאת אומרת, כמה גמישות מחשבתית צריך כדי תכף לסיים פרויקט? זה גמישות הישרדותית, זה הישרדותית, אנחנו בהישרדות, אנחנו לא בגמישות מחשבתית, אנחנו, כבמאי, אני יודע שלא רלוונטי הסרט שעשית. ממש, הוא לא רלוונטי, ואני אמרתי לעצמי, וגם אנשים מסביבי הסתכלו עליהם ואמרו לי, נועם, תאפסן את זה. הם אמרו לי את זה גם חודשים אחר כך, בגלל שהם לא הבינו מה אני עושה הלאה. כן. אבל הם אמרו לי, זה לא רלוונטי, מה אנשים חשבו לפני 50 שנה, ומה הם עשו לפני זה. אנחנו רואים מה קורה פה היום, ואני, במקום ההישרדותי הזה, לקחתי את זה קדימה, ואמרתי, יאללה, בוא נתקדם. כן. אנחנו לא בלוקסוס של... תגיד, איך זה עובד? אתה במצב הזה, אני רוצה רגע להיכנס לנעליך, אוקיי? אתה סיימת על סרט, ואתה מבין, אתה יושב עם הרב מידן, אתה אומר, אוקיי, אנחנו ממשיכים את הסרט, רק התחיל בעצם. כן. אתה כבר, יש לך איזה, אתה מגיע כמו עלה נידף ברוח, ומצלם, ואתה אומר, טוב, בסוף נבין לאיפה זה הולך, או שיש לך איזה, אתה כבר מבין בעיני רוחך, איך אתה רוצה שהסרט יתנהל? לאיפה הוא הולך? לא, אני חושב שכבמאי אתה מקבל החלטות. אני אומר, הדמות שלי, אני לא מתבלבל. יש 3 ראשי ישיבה, הדמות שלי זה הרב מדן, בגלל שהרב מדן בעצם נמצא, הוא דמות, כן. הוא נמצא שם כבר, אני לא הולך עכשיו לחפש דמויות נוספות חדשות לסרט. ואני אהיה מאוד מדויק, ואני אראה מה אני רוצה לצלם איתו. כן. וגם אני אקווה מאוד לשיתופי פעולה איתו, שהוא ירים אליי טלפון ויגיד לי, נועם, מחר אני נוסע דרום על החבר'ה שלי. אתה רוצה לבוא איתי? וכך הוא עשה? הוא הבין את הערך של מה שקורה? הוא השתדל, והרבה פעמים זה היה שיחת טלפון שלי אליו, או הגעה שלי פיזית למשרד. כן. זאת אומרת, היה שם קטע נהרגו לו 2 תלמידים ביום אחד. היום השנה הוא עוד 1.5 שבוע.
נהרגו לו 2 תלמידים, ואני אומר לעצמי, קיבלתי, ואני מפעיל את הקשרים שלי, כדי לצלם את ההלוויה, אני לא יכול לבוא פפראצ'י, גם אני לא בנוי לזה, אני צריך צוות, כאילו זה, אתה צריך לנשום, ואני יודע שיש לי הלוויה אחת שאני יכול להגיע אליו, ואני מרים טלפון לרב מידן ואומר לו, אני מבקש ממך, תספיד בהלוויה הזאת ולא בהלוויה הזאת. הוא עושה את זה, הלוויה אחת הייתה בגוש עציון, הלוויה השנייה הייתה בירושלים. ואני מחליט עם הצלם לא להגיע להלוויה, זאת אומרת, להגיע להלוויה, אבל להגיע למשרד של הרב, לחפש את הרב מידן 2.5 קודם. אוקיי. ואני מחפש אותו בישיבה, ואני לא רואה אותו. אני דופק בדלת שלו בחדר, ואני רואה אותו שקוע על המחשב, כותב את ההספד. ואני אומר לו, אני לא מפריע לך, אני פה. ואני יושב איתו במשך שעה, כשהוא כותב את ההספד. מצלם, כותב, מצלם, ואחר כך מראיין אותו. על התחושה עכשיו, ועם זה נפתח הסרט בסוף. עם הסצנה הזאת של הכתיבה, של המשבר הגדול שלו. אתה צריך להבין שדמות כזאת, כשאתה נכנס, אז פה אני אתכנס קצת לעולם שלי כבמאי, אני נכנס לדמות שהיא מאוד קשה. זאת אומרת, הרב מידן, למה הוא קשה? בגלל שאנחנו ננצח בסוף. זאת אומרת, אנחנו בדור הניצחון, אנחנו נגיע לשם, והוא כל הזמן מדבר על השכינה ועל בית המקדש ועל ימות המשיח. לא משנה מה, זאת אומרת, דברים שמבחינתי, וואו. הם מחוץ לאנושי. כן, הם לא מדברים אליי. ופתאום אני מגיע אליו לחדר, והוא מדבר איתי בשקט. הוא מדבר איתי במרחק של 40, עד היום הוא דיבר איתי במרחק כאילו אני 400 איש לפניו. כן. ואני אמרתי לו תמיד, דבר בשקט, אני מראיין אותך, דבר איתי, אנחנו שומעים, תודה, תודה, ובמקרה הזה אני רואה אותו שבור לגמרי, ובאמת מדבר על הקושי הזה, והוא מדבר על הפירוק שלו, על המקום האישי, שהוא אומר שזה הרבה יותר קשה ממלחמת יום כיפור. הוא בעצם מכניס לי את מה הוא בעצם אורז לי את כל הסיפור שלו, אבל ממקום של אדם שבור וסדוק. וכשאנשים הם סדוקים, אז נכנס האור. אני מחפש את הסדקים האלה. זאת אומרת, זה התפקיד שלי, לחפש את הסדקים האלה, ודווקא להוציא דרך הסדקים האלה, אני לא רואה את החולשה. אני רואה את האור הזה, אני רואה את הגודל של הבן אדם. אנחנו כבר צוללים פה לעולם הדוקו, כי זה עולם מרתק. אני רק אגיד שאתה רק דוקו בגדול, נכון? בדרך כלל אני מראיין פה אנשים שהם גם עשו פרויקטים כאלה. אתה חזק מאוד בדוקומנטרי. עכשיו, קודם כל זה תחום מרתק כשלעצמו, אבל צללת קצת במובן של בסוף אתה צריך להוציא משהו מהאנשים. ודיברתי עם מי זה, עם גולן רייז, אני לא יודע אם שהוא גם דיבר על דוקו, שבהתחלה הוא שם מצלמה, והוא חיכה שמשהו יקרה, הוא בבית וזה, ומהר מאוד הוא הבין שצריך קצת לנער את הצנצנת, לא זוכר, הוא השתמש שם באיזה מינוח. ואיך אתה ניגש לפרויקט כזה? זאת אומרת, כמו שאתה אומר, הרב מידן מדבר בגדול, איך אתה בסוף מוציא ממנו את הקטן? האם אתה מרגיש שרכשת כלים לאורך השנים? איך עושים דבר כזה? אני אגיד לך טיפ אחד, אני שותק. אני שותק. לא כל הזמן, אבל אני מחכה שאני מרגיש שהתשובה, קיבלתי אותה, אז אני תופס את עצמי ואומר, תספור עד 10. עוד פעם, תספור עד 20. זאת אומרת, 80% מהפעמים זה ייגמר אולי, אבל יהיו עוד 20% וואו, הגענו לעוד תובנה, עוד משפט, עוד משהו שבעצם... מקסים. לקחתי. עכשיו אני מתבאס שאמרתי משהו, הייתי צריך לחכות 10 שניות, 15 שניות לראות מה יצא, אבל לקח, זה טיפ יפה מאוד. אוקיי, אז זה, רגע, אז זה מיום כיפורים שעבר, שכבר יצא בעצם, יצא, אז זה. אבל מה אתה עובד עכשיו? אתה גם עובד עכשיו על משהו. עכשיו אני עובד על סרט דוקומנטרי. שדיברנו קודם, אם אפשר לדבר על זה, לא לדבר על זה, אנחנו בשאיפה שאם מי שרואה את זה עכשיו, אז אפשר לדבר על זה, נכון? כן, תקווה שאפשר לדבר על זה כבר. אז בוא תספר לנו קצת. סרט שאני מביים אותו יחד עם עידו בת, שהוא שותף שלי כבר הרבה שנים. פגשתי אותו בעולם העריכה, ערכתי איתו, זו הסדרה ישיבה לפני 22 שנה. מאז נפשותינו התחברו, אנחנו גם עובדים הרבה ביחד, גם מביימים הרבה סרטים ביחד, וגם חברים טובים. באים מעולמות אחרים, בכלל מומלץ לעבוד עם אנשים שהם שונים ממך לגמרי, זה מורכב לפעמים, זה קשה, זה לא... אבל התוצרים,
הסרטים. מה זה אומר שהוא שונה ממך לגמרי? מאיזה עולם הוא מגיע? לגמרי, אני לא ימין, אבל לא יודע, הוא מגיע מעולם חילוני, סוג, אני לא אגיד אנטי, אבל המחוזות שאני לא הייתי בהם אף פעם, ולא נמצא בהם, אוקיי. ועל מה אתם עובדים? כרגע, על מה הפרויקט? הסרט הנוכחי נקרא מלאכי. זה סרט על ילד שנולד עם תסמונת מאוד נדירה. תסמונת שנקראת ריצ'רד קולינס. תסמונת שאין סנטר, אין אפפה, אין גומות עיניים, אין אוזניים. העיניים נראות, קיצור, חרישות כמובן. ילד שנראה מס לגמרי, כאילו. ההורים נבהלו ונטשו אותו בבית חולים. הסתובב 4 חודשים בבית חולים. בהתחלה בטיפול נמרץ, פגייה. אחת המילדות לא יכלה לעמוד בזה, נפשה נקשרה בנפשו, והיא לקחה אותו לאומנה. זאת אומרת, היא ומשפחתה לקחו אותו לאומנה, ויחד הם עברו 14 ניתוחים במשך החיים. הוא היום בן 20. והסרט הוא בעצם על 4 חודשים הראשונים לחיים שלו. על דווקא 4 חודשים הראשונים. כן. רוב הסרט הוא על החודשים הראשונים האלה, שבעצם יש פה... הסרט הוא על האנשים שבעצם היו מעורבים בסיפור הזה. זה ההורים הביולוגיים, ההורים האומנים, האחיות, המילדות, העובדת סוציאלית, כל מי שהיה מרואיין. וזה מסע מרתק שלנו כבמאים, אני יכול להגיד שלי, שזה סרט אחר ממה שעשיתי עד היום. באיזה מובן? 70% מהסרט הזה הוא רעיונות. Talking Heads. שזה, מעולם לא היה לי דבר כזה. זאת אומרת, אני תמיד הייתי בסיטואציות ולהביא עוד סיטואציה, ולהיות עם הגיבור שלי, ולהגיע איתו, ועם הדמות שלי. ופה זה רעיונות. רעיונות ועוד רעיון ועוד רעיון, סביב אותו סיפור. אז זה כאילו לקח לנו, פעם ראשונה שאני משתמש בחצובה בסרט, נגיד ככה. זאת אומרת שכל הסרט מצולם בחצובה. כן. וואו. זה סרט ראשון שאנחנו עושים אנימציה. חלק משמעותי מהסרט הוא עם אנימציה, שזה גם... דיברנו קודם על AI או לא בהכרח? לא, אנימציה. הסרט הקודם היה AI, מיום כיפור שעבר, אבל אם תרצה נחזור לזה אחר כך. תכף נגיע גם לזה. סרט עם אנימציה, שזה גם במאי דוקומנטרי, זה דברים נעשים היום עם אנימציה. אני לא מחדש פה כלום, אבל הרגשנו שאנחנו רוצים להביא את הקול של מלאכי דווקא. הרי מלאכי אין לו זיכרונות מהתקופה הזאת. רק נדגיש שמלאכי הוא ילד בחור, היום חייל, מתנדב, קומוניקטיבית ומאה. הוא מוזיקאי, מחונן, מוכשר. אין פה שום עניין קוגניטיבי. לגמרי. בחור מוכשר, חכם, מפה ומטה הוא בריא לחלוטין. בראש הוא עבר את הניתוחים, אבל בסרט שלנו הוא לא נוכח כביכול, בגלל שאי אפשר מה נראיין אותו על מה. על מה הוא עבר ב4 חודשים, הוא לא זוכר כלום, ואין לו זכר, הוא לא... ומה שבעצם עשינו, הבאנו אותו בנוכחות שלו היום, אבל דרך אנימציה. אחרי גלגולים הגענו למיכאל פאוסט, האנימטור המוכשר, ואלסים בשיר, אגדת חורבן, והוא עושה לנו, יחד עם ארית גורדון, הם עושים לנו אנימציה נהדרת, מופלאה, דבר שלא יכולתי לחלום עליו, שבעצם מביא את הכל, זאת דרך האנימציה, יחד עם ה-voice over, יחד עם הסוג של קריינות של מלאכי, כן. מביאים את הפסקול של מלאכי בתוך הסרט הזה. וואו, נשמע מרתק, ואני מקווה שדיברנו קודם, זה דוקו אביב, לא דוקו, אני מקווה שהכל יסתדר כמו שצריך. בעזרת השם. רק ימים יגידו. באותו הקשר, אולי קצת שונה,
אתה יודע, לא חסר ברגעים בחיים שאתה אומר, בוא נצטרך לעשות על זה דוקו. מכיר, זה משהו שהיום מאוד תופס, בוא נעלה, בנאדם הזה צריך לעשות דוקו. איך בסוף אתה יודע על מה, איך אתה בוחר פרויקט? איך זה מגיע? איך אתה יודע שפה, אוקיי, לזה אני הולך לצלול בשנה, שנתיים, 3, 4, whatever, כמה זמן. כאילו מה, לפי איזה חושים אתה פועל? אז אני רוצה להגיד לך שאני פועל מפה, כאילו מקום, כאילו אני רוצה להגיד לך שהסרטים שהתחברתי אליהם, הם באו מפה, מהמקום הזה שאו שיש לי נגיעה אישית לסיפור, בין אם זה סיפור על אומנה, שזה סרט קודם, סרט... יש לך נגיעה לאומנה? כן, בצד המשפחתי, אבל בין אם זה הסרט הקודם, לפני כמה סרטים יחד עם עידו, היה סרט שנקרא ילדים על תנאי, 3 ילדים שבעצם שנמצאים באומנה והם נמצאים בשנה האחרונה, הם כבר בני 18, אבל הם עדיין בבית ההורים האומנים, והם צריכים לקבל את ההחלטה של החיים שלהם. ההורים צריכים לקבל את ההחלטה. האם הילדים האלה נשארים בבית הזה? הם לא נשארים. האם הם ילדים שלהם, לא ילדים שלהם? זה סיפור בפני עצמו. אז הרבה פעמים אני רוצה לבוא ולהגיד, מה שמניע זה פה, אבל זה לא ככה תמיד. אוקיי. זאת אומרת, יוצא קול קורא לצערנו, הקולות קוראים מתמעטים. זאת אומרת, אם פעם היה את הרשות השנייה, פעם היה... היום זה כמעט רק כאן 11. זאת אומרת, עם קולות קוראים, ברורים, שגם עליהם לא קל... יש הרבה במאים מוכשרים מאוד. מעט היצע, הרבה ביקוש. כן, כן, אנחנו מכירים. כן. ולפעמים יש קולות קוראים מאוד, מאוד ברורים. קולות קוראים סביב נושא מסוים, נושא אחר, ויאללה, צריך לשנס מותניים ולהגיד איך אני מייצר סרט על הנושא הזה או הזה. ולפעמים זה מגלגל אותך לפרויקט, תומר. לגמרי, כן. לגמרי. ככה היה, אני יכול להגיד לך על פרויקט משותף עם אורדי קרשנר, שהוא גם בוגר המחזור שלי. פרויקט שנקרא שמגלוץ'. איך? שמגלוץ'. שמגלוץ'. כן, שזה באמהרית המגשות. על סרטים, על הקהילה האתיופית. אוקיי, בוא נגיש. אבל מה מגישים? אנחנו לא מכירים. התחלנו תחקיר, אני פעם ראיינתי איזה מישהו, מאוד מאוד עשה את זה, כאילו, אוקיי, מתחילים לגלגל את עצמנו פנימה לתוך הסיפור הזה, וכותבים הצעה. אנחנו לא מבינים כלום בחיים. הקהילה האתיופית ניגשים, אני מרגיש רע, כאילו מה אני הולך לעשות את הקהילה האתיופית, ומגיעים לפיינל פורמה, פיינל שם, ועדה, יושבים שם, הגענו לסריה, אני יודע מה, ולא קיבלנו. לא קיבלנו, והסתבר לנו שאף אחד לא קיבל. כאילו לא יצא סרט, וכמו סרטים אחרים, כמו רעיונות אחרים, ולא חסרים כאלה, הוא נכנס לתיקייה במחשב, והוא יושב שם. שנה אחר כך יצא קול קורא דווקא של ערוץ אחד, עדיין, בנושאים פתוחים, והגשנו את זה עם הטריילר, כאילו אז איז, וקיבלנו. זה היה סרט על 3 נשים אתיופיות, בגלל שהמכרז הקודם היה על נשים אתיופיות בחברה החרדית, בחברה האתיופית כמובן. וככה יצא הסרט, מצאתי את עצמי מתאהב בקהילה, באנשים, בדמויות, לא מתוך איזו בחירה גדולה שרציתי בהתחלה, אלא הנסיבות הובילו אותי. אבל יש פעמים שאני אומר לעצמי, בוא תעשה, ואני לא מצליח. כן. הלב לא שמה. עם כל הרצון שלי, אתה צריך להניע את עצמך לעשות. זהו, אתה צריך לשמר דרייב כל כך הרבה זמן. בטח בדוקו, מרגיש לי שהרבה יותר מסרט עלילתי, אתה מסיים את הצילום עם הרבה יותר חומרים. תקן אותי, אם אני טועה. הרבה יותר, פי כמה וכמה. ברור. עכשיו, דיברת קודם, אמרת יפה הסברת שישבת עם הרב מידן, והוא רשם את הזה, וזה הסצנה שפותחת את הסרט. כן. וקודם כל מרגיש לי שהרבה פעמים אתה נמצא ביום צילומים, ואתה אומר, אוקיי, מצאתי את הסצנת פתיחה שלי. יש קטע כזה, או שרק אחרי זה בעלילה? רק אחרי זה בעריכה, סליחה. או אם יש כבר תוך כדי הצילומים, אתה כבר מתחיל לשזור בראש איך הדברים מתחברו. אני יכול לתת לך סצנה, שא' זה קורה הרבה פעמים, לרוב זה קורה בעריכה. אתה יושב בעריכה, זאת אומרת, פה בעריכה הזאת, ישבתי עם בוגרת מעלה שערכה את הסרט ביום כיפורים שעבר, עידית גנצבי, היא העורכת, ויחד איתה, או שהיא הציעה, אפילו אני כבר לא זוכר איך הגיעה, שזאת תהיה סצנת הפתיחה של... אבל אני יכול כן להגיד לך שאתה נמצא... סליחה רק על זה. זאת אומרת, מגיעה עריכה. זה מתחיל בלצפות בכל החומרים? צופים בכל החומרים?
אנחנו משתדלים לצפות קודם כבר. זאת אומרת, זה לא שאני אומר לה, הנה, הסרט נגמר. כן. פעם הייתי כזה יותר, הייתי גומר את הצילומים, טוב, בוא נחפש עורך עם כל החומרים. נזרוק עליו. בהתחלה, אבל היום אני יודע שאני צריך את העורך כבר צמוד אליי, כן. בשלב הצילומים. אוקיי. אז כן. שנצפה ונראה מה עובד, מה לא עובד, נדייק את זה, כבר נערוך משהו מסוים, כבר, וככה, אחרת אתה... העריכה מתחילה עוד בשלב הצילומים. כן, בוודאי, בוודאי. אוקיי. בוודאי. חייב לראות שדמויות עובדות, שסיפורים עובדים. שאלת מקודם שאלה, לפעמים, מתי יש את הרגע הזה? אז אני יכול להגיד לך, למשל, בסרט על מלאכי, הצלחנו להגיע להורים הביולוגיים. שכנענו אותם האמת להצטלם. שבאתי לשאול קודם לגבי ההורים הביולוגיים, אמרתי, לא יודע אם זה רגיש, לא רגיש, הגעתם אליהם. הם בסרט, הם בסרט, פנים גלויות, הם אנשים מאוד אמיצים, שקיבלו החלטה להצטלם בפנים גלויות, ואנחנו מראיינים את האבא. ובמהלך הרעיון, האבא מסתכל, הוא מעולם לא דיבר על הסיפור הזה, זה כל כך, הוא כל כך הדחיק את הסיפור, וכל כך לא רצה לטפל בו, והוא אומר, הסיפור הזה שמלאכי רודף אותי. הוא רודף אותי, וזה לא משנה לאן שאני הולך. אני הולך לשמחה משפחתית, אני נכנס לבית קולנוע. הסיפור הזה רודף אותי. ואני יודע יום אחד שאני אקבל את העונש. ישבנו שם 5 גברים. יש לי צמרמורת, כן. ישבנו שם 5 גברים, 2 במאים, עידו ואני, צלם, רונן מאיו, מקליט ותחקירן, מאירי, הבן שלי. וכולנו דמנו. ופתאום וזה היה רגע שאמרתי, יש לנו סרט. זאת אומרת, מעבר לזה שאתה דומע איתו ואתה אומר, וואו, יש פה, זה לא הסיפור השגרתי, זה לא סיפור על נטישה כבר של ילד מסכן שמה קורה, זה סיפור שיש לנו עומק הרבה יותר גדול על רצון לכפרה, על רצון לסליחה, על משמעות, מי אני, זה תופס אותי, לא את הגיבור או את הדמות שלי, זאת אומרת, אותי כבמאי, מה זה עושה לי בפנים? איפה זה פוגש אותי? האם אני מסוגל להיות במקום הזה גם כן? מה הייתי עושה במקומו? זאת אומרת, זה פתאום, ואני אומר, וואו, כשאני שואל את עצמי תוך כדי הצילומים, ואני נמצא שם, איפה זה פוגש? יש לנו סרט. כן. למצוא משהו, האם ברגע שאתה מרגיש שמשהו מפעיל אותך, כן. אתה יודע שזה שם. כן, לגמרי. יפה. אפשר לשאול מה הפרויקט הכי מורכב שאתה זוכר שהיה לך? וואו, כל פרויקט הוא מורכב. באמת, כל פרויקט הוא, אני מרגיש שהוא מורכב, וכל פרויקט יש לו את המשברים שלו, ואת הרגעים הרגעים שאתה שואל את עצמך, מה, מאיפה, פתאום, אם זה ילדים שאתה מצלם אותם, והם פתאום אומרים לך, אני לא רוצה להצטלם יותר. עשיתי סרט שנקרא משחק ילדים, על חבורת ילדים בני 10 בכפר דרום, בגוש קטיף, ליוויתי אותם שנה לפני ההתנתקות. אנחנו תכף 20 שנה, תכף היה שנה, נכון? כן, נכנסים לשנה 20. כן. ותוך כדי הצילומים, אחרי, לא יודע, 10 ימי צילום, הסרט הזה דרך אגב, צולם גם על ידי בוגר מעלה, משה חורי. אחד הילדים בא ואומר, לא רוצה. הוא אפילו לא אמר לי, אמא שלו אמרה, הוא לא רוצה יותר, עזוב אותו, הוא לא רוצה, מה עזוב? אז אדם מבוגר, אתה יודע, אדם שאתה מגיע, אז אתה יודע, זה לא שאתה חותם איתו על הסכם, אבל יש הסכם לא כתוב, אתה מצטלם, ואתה מחויב לסיפור, אתה אדם גם מבוגר, אתה, יאללה, אנחנו איתך. כן. מה אתה עושה עם ילד שלא רוצה? אני כבר לא זוכר מה עשיתי, אבל הוא בתוך הסרט. כן. אבל זה הדברים שאתה צריך להתמודד איתם בסרט דוקומנטרי. ויש מקומות שאתה אומר, עם ילדים יותר מבוגרים בישיבה, אז ידעתי איך להתמודד עם ילדים שלא רוצים. בוא נביא להם פיצה, בוא נביא להם שווארמה טובה. זאת אומרת, זה כבר ידאג להם, כן. פותח את הלב. כן, אבל זה הדברים הקטנים. ויש מצוקות לפעמים שאתה בא ואומר, אני לא יודע איך אני מתקדם, אני לא יודע מה אני עושה, זאת אומרת, אין לי, התחייבתי פה לדמויות לערוץ משדר, ופתאום דמות אחת נעלמה, כאילו אין לי אותה בתחקיר יותר, אין לי, או ברגעים נוספים שאתה אומר, קיצור, זה קורה כן, והיה פרויקטים שזנחת?
יש פרויקט שנתת בו שנה, שנתיים, ופשוט, אתה יכול לקרוא לנטוש, ואפשר לשים אותו למדף. אבל יש כאלה? אני משתדל מאוד לא להיכנס לפרויקטים כשאין לי גב כלכלי אליהם. שאין לי גוף משדר, או אין לי קרן תומכת, בגלל שלהיכנס לפרויקטים ולצלם אותם, אתה יכול להיכנס לפרויקט ולא להבין שכבר נמצא אחרי 8-9 ימי צילום, ולשאול את עצמך מה אני עושה עם זה. כן. מצד שני, אתה כן צריך, כדי לייצר רעיון לסרט, או סרט, אתה צריך להיות במקום הזה. לפני שנה, קצת יותר משנה, בנובמבר יחד עם עידו בת, השותף שלי לסרט, הגענו לקיבוץ רעים, והתחלנו לעשות סרט על הילדים שם. ילדים בקיבוץ רעים, המעבר מאילת לתל אביב, בניין גבוה, חבורת ילדים בני 11, 12, 4-5 ימי צילום, והיינו צריכים לתפוס את עצמנו ולעצור, אחרי שהבנו שאין לנו אף אחד שיתמוך בנו. זאת אומרת, ופה הבנתי את הקושי, זה קושי מאוד גדול. זאת אומרת, אני, כאילו, גם אתה נקשר לילדים האלה, אתה נמצא איתם, וגם אתה מבין שזה התעשייה, או ערוצים, או הקרנות מפוצצות ברעיונות, בסרטים על 7 באוקטובר, או מה שקשור. אני יכול להסביר להם היום עד מחר כמה הסרט ליווי הזה יהיה אחר ושונה. אם אני מאמין בזה או לא, אני לא יודע, אבל אם אין לי את הגיבוי הכלכלי, אני לצערי לא יכול, וגנזנו את הסרט הזה. אגב, בהיבט הזה, איזה זווית אתה חושב שכן היום תופסת לקרנות בהקשר של המלחמה? זאת אומרת, מרגיש שבאמת יש יצירה אינסופית, אתה אומר, קטונתי מלדעת. אין לי מושג, אני לא יודע. כן. אני לא יושב בקרנות, ישבתי כלקטור, אבל לא, אני יודע מה, אבל לא, אין לי מושג. כן. שאלה קצת יותר פרקטית, איך מתפרנסים בתחום? זאת אומרת, האם זה מעשיית סרטים, או מעשיית סרטים והרצאות, זאת אומרת, איך היית ממליץ למישהו שעכשיו רוצה להיות במאי דוקומנטרי? תשמע, בוא אני אגיד לך איך הדרך הנכונה להתנהל. להתחתן טוב. להתחתן טוב, זה קודם כל, זה אני חושב שבכל תחום, גם אני... לא, אבל אם אתה עובד אנליסט באיזשהו מקום, או עובד במקום אחר, ואתה מתחתן טוב, אז אחלה, יש לך בונוס. לנו כבמאים, תתחתן טוב. אולי יהיה לך גם גב כלכלי לפרויקטים מהאישה, כאילו. לגמרי, תתחתן טוב, או תתחתן עם אישה שיש לה יציבות, או בת זוג, או בן זוג, שיש לו יציבות כלכלי, יש לו יציבות בעבודה, יש לו... אבל מעבר לזה, זה סייעתא דשמיא. אני לא מהבני אדם שחושב רחוק ועסוק במה יקרה עוד 2, 3, 4, 5. אני עסוק בכאן ובעכשיו הרבה פעמים, במקום הזה של פרנסה ועשייה. זאת אומרת, יכולתי להיכנס בהרבה תקופות לסוג של חרדה, לסוג של מתח, ואני משתדל להיות בכאן ובעכשיו. האם יש נקודות שאתה אומר, נקודות שיא רגשיות אני קורא להן, שאתה אומר, איזה זכיתי לעשות את מה שאני עושה? האם אתה זוכר רגעים כאלה באיזה שהם פרויקטים, זה יכול להיות באמת צילום או בהקרן, אתה יודע, אני לא צריך להגיד לך שזה יכול לקרות בנקודות מאוד קטנות דווקא. האם יש רגע כזה שאתה זוכר? שתף אותך ברגע הקרנת בכורה לפני 4 שנים. ילדים על תנאי, סרט על 3 ילדי אומנה, שכל אחד עבר הל בחיים שלו, הגיע בסוף, או בהתחלה, ברגע מסוים, לבית אומנה, בית של הורים שמאוד אהבו אותו. מישל, ילדה בת 18, אבא שלה שיכור, מת לה בידיים, אמא לא הייתה בקשר אף פעם, נפטרה, ומישל מגיע להקרנת בכורה. הקרנת בכורה של קורונה, דוק אביב, 2020, קורונה. מה זה אומר? זה אומר שהכל זה אונליין. הכל זה נראה רע. הכל זה אונליין, אין הקרנות. אתה יודע, אנחנו מחכים, צריכים את הפידבק. אתה יודע, אנחנו כבמאים, מה אנחנו צריכים? שמישהו יטפח לנו לשכם ויגיד כמה אנחנו טובים, איזה יופי, איזה... זה מוכשר אתה. לא, זה מה שאנחנו צריכים בחיים. אנחנו יושבים כל כך הרבה שעות בחדרים האפלים האלה של העריכה, ופתאום אתה מחכה לאור הזה, ודוק אביב עשו לנו מחווה. הקרנה באיזה אולם צדדי, אפילו לא בסינמטק תל אביב, וזה מקום, 20 אנשים היה מותר להביא להקרנה הזאת.
הבאנו את כל הגיבורים של הסרט, פלוס היוצרים, פלוס הקרנה קטנטנה, קרון כזה, אני לא יודע אפילו, רואים את הסרט, אני באיזה מקום קשה, כאילו, מה זה? זה הקרנה, עבדנו 3 שנים בסרט, הקרנת בכורה של הסרט, וזה... מישל פעם ראשונה רואה את הסרט, והיא קמה ואומרת לעידו ולי, אתם בניתם לי מחדש את החיים. יצרתם לי בעצם את הסיפור חיים שלי, שלא היה לי. זה קטע מבחינתי, שאומר, וואו, כאילו, אם אני נותן למישהו אפשרות לספר את הסיפור, וזה רגע. משחק ילדים, סרט על ילדי כפר דרום, הקרנת בכורה של הסרט גם כן. הקרנת בכורה הייתה 3 שנים אחרי, שם שאלת אותי מקודם, שאלת אותי על רגעים קשים אז זה רגע קשה היה לי שם. סיימתי את הסרט, סיימתי לצלם את הסרט, הגעתי הביתה ב-18 לאוגוסט 2005, התנתקות. אני מגיע הביתה עם החומרים, אחרי שבוע של צילומים רצופים, מערב 9 באב, לא זוכר את התאריך הלועזי, אבל בקיצור שבוע שלם, עד שכפר דרום לא נשאר שם אף אחד, ואני מלווה את הילדים בני ה-10 האלה. ואני לוקח את הארגז הזה, אז היו קלטות DV קטנות, 30-40 קלטות כאלה רק מהשבוע האחרון, מוסיף אותם לקלטות הקודמות שיש לי, דוחף אותם בממד כזה מאחורה ושם אותם. שבוע אחר כך מתקשרת אליי דנה עדן, המפיקה שעבדה איתי יחד על הסרט. נועה, מה קורה? מתי? איך העריכה? אמרתי, עוד לא נכנסתי. מתי? עוד מעט אני אכנס. אחרי שבועיים, נועה, מה קורה? עוד לא נכנסתי. ככה עוברים שבועות, וכבר ערוצים מתחילים לשדר סרטים. ולי אין סרט, אין כלום. אני לא הייתי מסוגל שנה לגעת בחומרים האלה. כי מה? כי מה? כי זה היה לי קשה. היה לי קשה לגעת ברגעים האלה, בחומר הזה שהייתי... הוא היה יותר מדי טרי בשבילי, יותר מדי להתעסק עם... הרבה פעמים מתעסק עם פרספקטיבה של זמן, עם סרטים. ופה אתה מתעסק בנוז, כביכול. הרגשתי שזה כל כך... מוגלתי עוד. הכל שם חשוף, הכל... ופה בעצם אחרי שנה, אמרתי אני מסוגל, אוקיי, יאללה, פותחים. מה אתה עושה? מה נעשה עם הסרט הזה? כבר סרטים שודרו, כבר זה... ואז המשכנו 3 שנים נוספות לצלם את הסרט. להמשיך עם הילדים עד אחרי גיל בר מצווה. לראות אותם במקומות החדשים שלהם, לראות אותם משתלבים. אז בעצם כל זה היה הקדמה להקרנת בכורה. הקרנת בכורה של הסרט הזה בירושלים, בסינמטק או במרכז בגין, אני כבר לא זוכר. יושבים שם חבורת נערים כבר, וכל החבורה הזאת עם החברים שלהם ישבו באמצע האולם. וה-20 דקות הראשונות של הסרט זה על החוויות שלהם כילדים. מחבואים, ריצות, עיזים, משחקים, תופסת, לא יודע, כל מיני דברים שבכל סצנה יש שם חומרים מאוד חזקים, אבל זה הכל על העבר. ואתה רואה, ופתאום אתה... יושבים שם הקבוצה הזאת, אולם מלא, ב-20 דקות הראשונות, החבורה, אתה שומע אותה מהאמצע, צוחקת בכל רם. ממש צוחקת. מגיעים 20 דקות אחר כך, החבורה הזאת בוכה, אבל בוכה בכל רם. זאת אומרת, זה גם רגע מטלטל, שאתה אומר, וואו. המעבר הזה. המעבר, העולם שהם נמצאים בו, להביא את העולם שלהם למסך פתאום, לרכז להם 4 שנים בתוך... גם אתה אומר בפרספקטיבה של זמן, זה עוד יותר. יש משהו שלכם, אתה יודע, אתה כבר עבר זמן, ופתאום עכשיו הם עוד פעם צוללים פנימה. וואו, נועם, אני רק יכול להגיד שמההיכרות הקצרה שיש לנו פה בשעה האחרונה, אני יכול להגיד שכדי להיות במאי דוקו טוב צריך להיות איש רגיש. ואתה... עובדים על זה. כן, אתה עובד, צריך לעבוד גם מהראש, ואתה אומר, אני לא נכנס לפרויקט בלי כסף ובלי תקציב והכל, אבל בסוף המנוע הוא פה איפשהו, מרגיש לי. למה תופס אותך ומה עושה לך את זה ואיך... לגמרי, אם אין לך את זה, אז אתה בבעיה, בסופו של דבר זה אנשים.
רגע לפני הפינת סיום שלנו, יש פינת סיום קצרה, דיברנו קצת קודם, לפני הפודקאסט, על AI, כן משתמש ב-AI, לא משתמש ב-AI, ומרגיש לי שזה תחום שאנחנו לא מספיק מדברים עליו, וקצת עיוורים לכמה הוא הולך, כמה הוא כבר נכנס לנו לחיים. איך אתה רואה את הכלי הזה בעבודה שלך? תשמע, כמו שאתה אומר, זה תחילת הדרך, ואנחנו לא יודעים לאן הוא יגיע, וגם העולם הדוקומנטרי ו-AI הוא, כאילו זה דוקומנטרי, זה לא דוקומנטרי, אתה יודע, הרבה שאלות שאנחנו שואלים את עצמנו, איך אפשר להשתמש ב-AI? כן. ויש שאלות שאנחנו עוד לא שואלים את עצמנו, בגלל שאנחנו עדיין בכלל לא יודעים מה האפשרויות פה, אבל אני כן יכול לתת לך דוגמה קטנה, דווקא הסרט האחרון מיום כיפורים שעבר, השתמשתי ב-AI. זאת אומרת, היו לי כמה טקסטים של הרב עמיטל, טקסטים כתובים, שהוא אמר אותם. כן. ורציתי אותם בקולו. אז נכנסתי לאולפן AI, ונתתי להם את הטקסט, ויצאתי משם עם הקול שלו. עם הקול של הרב עמיטל, שבוא נגיד ככה, יודעי חן, מה שנקרא, שמכירים, ממש מעטים, הצליחו לזהות ושאלו אותי, תגיד, כל הטקסטים, הם שאלו אותי לדעתי, בגלל שהם הכירו את כל הם לא הכירו בעצם את ההקלטה הזאת. הם לא הכירו את ההקלטה הזאת. הם הכירו את כל ההקלטות, לא הכירו את זה. אז משהו נשמע עליהם, כאילו, מאיפה יש לך את ההקלטה? מאיפה זה הגיע? מי שיחדת שם כדי לקבל את ההקלטה הנדירה הזאת. יפה. זה AI. ופה אתה שואל את עצמך, מה הגבולות שלי? מותר לי? אסור לי? זה דברים צריך לעשות גילוי נאות, אולי, אני לא יודע. צריך לעשות גילוי נאות. צריך לכתוב על המסך, זה הקלטה הוא ב-AI. נכון, לגמרי. אתה שואל את עצמך את השאלות האלה, פה אפשרתי לעצמי את זה. אבל אתה, זאת אומרת, אתה embrace it, מה שנקרא. אתה אומר, זה מגיע, לא צריך להתעלם מזה, ולא צריך להתחיל לעבוד עם זה. כן, צריך לעבוד עם זה, צריך לראות איך עובדים עם זה נכון. אתה יודע, אם תגיד לי היום, תשמע, יש איזו תוכנה שמשחזרת חומרי ארכיון, אירוע היסטורי שהיה וה-AI משחזר אותו עכשיו, אופה. זאת אתה צריך, ברגע שאתה עובד עם ארכיונים, אתה צריך להיות, יש לנו כללים בסוף. כן. יש לנו פה, אנחנו לא יכולים לפרוץ אותם, בטח או יכולים לפרוץ אותם, בדוקו. או אפשר לפרוץ אותם בדוקו, אבל לדעת שפרצנו אותם, ולדעת שזה ברור, שבסופו של דבר השמיים הם הגבול, אתה יכול להכניס משפטים שלא נאמרו על ידי אנשים, כן. ולהכניס בסינק או לא בסינק, אבל ופה אנחנו Game changer. כן, כן. קודם כל, נועם, היה לי ממש ממש מעניין, ממש. מרגיש לי שנכנס לפה לאווירה אחרת. פתאום דיבור על דוקו ודיבור מאוד רגשי, וזה היה לי נהדר. תודה. אנחנו נסיים בפינה אחרת שאנחנו עושים עם כולם, וקוראים לה שאלון מהבטן, וזה 90 שניות שאני אגיד לך כל מיני דברים ומושגים, ואתה תענה מה שבא לך, אסוציאטיבית, זה יכול להיות מילה, זה יכול להיות משפט, זה יכול להיות המהום מבחינתי. מה שעולה. אז אנחנו נלך על 90 שניות, ועם זה אנחנו נסיים. אז שאלון מהבטן עם נועם דמסקי, ושיהיה לנו בהצלחה. קולנוע. אהבה. סרט טוב הוא סרט שהופך אותך. שאתה הולך איתו בעצם יומיים שלושה אחר כך וחושב עליו. כסף. כדאי שיהיה. כדאי שיהיה. פרסום. לא מזיק. ביקורת. חשוב. ריאליטי. ריאליטי ודוקו, נשאל ככה, ריאליטי ודוקו. עולמות הפוכים. עולמות הפוכים. אכזבה. בונה אותך הרבה פעמים. שיווק. חשוב מאוד. הרבה דברים חשובים. בעוד 10 שנים? אינשאללה, שאני אמשיך לעשות את מה שאני עושה כעת, באהבה גדולה. אמן. מצחיק אותי? וואו, אני מחפש את מה שיצחיק אותי בסרטים דוקומנטריים. זה היה אולי הפרויקט הבא, שיצחיק אותי. דוקו מצחיק. למצוא דוקו מצחיק, למצוא דוקו שיש בו חוש הומור. הדונם של סבתא, שתדע. אני לא יודע אם ראית או לא. ראיתי. כשאגיע לגן עדן, ארצה שאלוהים יגיד לי? ברוך הבא. קלאסי. סרט מופת? אני יכול להגיד לך, לא סרט מופת, אני יכול להגיד לך, הסרט הראשון שבעצם הכניסתי לעולם הקולנוע הדוקומנטרי, היו כמה, אבל הראשון שבעצם הרגשתי שזה העולם שלי. זה היה השואה של קלוד אנצמן דווקא. שהגעתי לשתי הקרנות, כל הקרנה של 3 שעות, זה היה במוזיאון תל אביב, בסוף שנות ה-80, 87 אני חושב זה היה. הגעתי לשם, ובאיזשהו מקום תפס אותי הדבר הזה. שואה, בזכות השואה, בעצם בסוף, זה מה שמזה, מגאולה לתקומה. ואנחנו נסיים עם לפני השינה. קריאת שמע על המיטה.
קריאת שמע למיטה, פעם שנייה שאני מקבל את זה היום, נהדר. תודה רבה, נועם, היה נהדר, ואני מקווה שגם אתה נהנית. עד כאן הטוב, הרע והמצלמה. שיהיה לכם אחלה יום. תודה רבה.